שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי לגבי עניין של מצבי רוח משתנים. מה זאת אומרת מצבי רוח משתנים? בן אדם מרגיש שפעם אחת יש לו מצב רוח, פעם אחת אין לו מצב רוח, פעם אחת הוא שמח, פעם אחת הוא לא שמח. ובן אדם בחיים רוצה להגיע ליציבות, ליציבות רגשית. והשאלה נשאלתי זה איך בן אדם יכול להגיע ליציבות רגשית. אנשים לא, אם אנחנו נסתכל, אנשים לא אוהבים להיות עם אנשים אחרים שהוא כל הזמן מצבי הרוח שלהם משתנים. כי ברגע שאתה נמצא עם איזה בן אדם, אתה רוצה שהוא יהיה יציב מבחינה רגשית, שלא יום אחד הוא יחטוף קריזות, ויום אחד הוא יהיה רגוע, ויום אחד יהיה שמח, ויום אחד יהיה עצבני, ואתה לא דרך לצפות את הבן אדם הזה. אנשים אוהבים אנשים שמציבים רגשית. עכשיו, גם האדם עצמו כלפי עצמו מעדיף להיות עציב רגשית. מי אוהב את כל הטלטלות האלה של פעם להרגיש טוב, פעם להרגיש רע, פעם להרגיש טוב, פעם להרגיש רע? כי הסבל של האדם, אם לדוגמה בן אדם, כל מה שהוא עושה בחיים הוא היה לא מצליח. כל מה שהוא מנסה לעשות, הוא לא מצליח לעשות אותו. בן אדם כזה היה רגוע, למה? כי בכל מקרה כל מה שאני עושה לא מצליח. ואם בן אדם לדוגמה היה כל מה שהוא עושה הוא מצליח, גם אז הוא היה רגוע. איפה מתחילה הבעיה? כשלפעמים בן אדם מצליח ולפעמים הוא לא מצליח, הוא מצליח ולא מצליח, מצליח ולא מצליח, ושם נוצרת הבעיה, הקונפליקט. וכל אחד ואחד רוצה להגיע לסוג של יציבות רגשית, והשאלה היא זה איך בן אדם יכול להגיע ליציבות רגשית. וכמו כל דבר בחיים, כשרוצים למצוא תשובה לשאלה, צריך לנסות למצוא את השורש של הבעיה. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לדעת איך להגיע ליציבות רגשית, בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות זה לנסות להבין ממה נובע חוסר יציבות רגשית. ואיך נדע ממה נובע חוסר יציבות רגשית? על ידי שנבין איך נוצרים הרגשות. ואם נבין איך נוצרים הרגשות, ממילא נוכל להבין ממה נובע יציבות רגשית ומה נובע חוסר יציבות רגשית. אז מה באמת נובע הרגשות? רגשות נובע מהתפיסה של האדם את המציאות. מה זה רגשות? רגשות זה תחושה. בן אדם מרגיש שמחה, בן אדם מרגיש אהבה, בן אדם מרגיש כעס, בן אדם מרגיש תסכול. כל הרגשות האלה הם תוצאה של היחס של האדם כלפי המציאות. זאת אומרת, יש מציאות, המציאות משתנה כל הזמן, בכל רגע ורגע יש משהו במציאות שונה. כפי שאמר מי שאמר שאף פעם באותו נהר, אתה אף פעם לא יכול לעבור באותה מים פעמיים דרך הנהר. כי כל הזמן הדברים משתנים, כל הזמן. אני שמדבר עכשיו זה לא אני שלפני רגע, המציאות כל הזמן משתנה. והמציאות כל הזמן משתנה, והבן אדם עכשיו גם הרגשות שלו משתנים יחד עם המציאות, אבל במה זה תלוי? בוא ניקח רגע אחד של מציאות וננסה להבין מה נובע הרגשות של האדם באותו רגע. אם אנחנו נתבונן אנחנו נראה שהרגשות של האדם בכל רגע הם תוצאה של הצורה שבה הוא מתייחס למציאות באותו רגע. זאת אומרת, יש מציאות, יש מצב נתון, יש אני, יש לי רצון, אני רוצה או לא רוצה את המציאות, ועכשיו השאלה איך אני מתייחס, האם אני מרוצה מהמציאות או לא מרוצה מהמציאות, זאת השאלה. ורמת המינון הרגשית, התוצאה, העוצמה הרגשית, השמחה, העצב, הכעס, כל הדברים האלה, הם בעצם פונקציה, הם תוצאה של התפיסה של האדם את המציאות באותו רגע. ומאחר שהמציאות משתנה כל הזמן, ומאחר שהאדם בכל פעם מתייחס למציאות אחרת, כי פעם אחת אדם חושב שהכל לטובה, פעם אחת אדם חושב שהכל לרעה, ופעם אחת אדם מבין את הסיבה, פעם אחת אדם לא מבין את הסיבה, פעם אחת אדם מאמין שהכל טוב, פעם אחת אדם לא מאמין שהכל טוב, כל פעם האדם משתנה. ובגלל הדברים האלה, לכן יש לנו כאן שינוי במצב הרוח, כי כל פעם התפיסת האדם את המציאות משתנה, והמציאות משתנה, ובמילה גם מצב הרוח משתנה. ואם האדם יתבונן הוא יראה שיש בחיים דברים שמשנים לו את המצב רוח ויש דברים שלא משנים לו את המצב רוח. לדוגמה, כל בן אדם יכול לראות שיש דברים מסוימים בחיים שלא אכפת לו מהם. תעשה ככה או ככה, תשנה את המציאות כמה פעמים שבא לך. לא אכפת לי לגמרי מאיזה דבר מסוים. תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה אלף אפשרות, לא אכפת לי, אני טוב לי בכל מקרה באותו מידה. אבל יש דברים אחרים בחיים שבהם אפילו אם תשנה את הדבר הכי קטן, המצב רוח של האדם ישתנה. עוד פעם, יש דברים בחיים שבהם גם אם המציאות תשתנה כל הזמן זה לא מוזיז לאדם ולא משנה לו את המצב רוח, אבל יש דברים בחיים שאם תשנה אפילו בטיפה אחת קטנה המצב רוח של אדם משתנה אפילו מקצה לקצה. ומה זה בעצם אומר? זה בעצם אומר שמה שמשנה זה היחס של האדם לדברים. זה לא באמת משנה אם המציאות משתנה או לא, זה משנה עד כמה הדברים חשובים לך. כי אם זה דבר שהוא בא לערך מאוד גדול בעיניך, אז ברגע שהוא משתנה, אתה, גם המצב רוח שלך משתנה. אפילו שהוא משתנה טיפה, המצב רוח שלך משתנה הרבה. למה? כי הדבר הזה מאוד חשוב בעיניך. אבל אם זה דבר שהוא לא כל כך חשוב, אז זה בסדר, אז זה לא משנה. ככה או ככה זה לא משנה. ובעצם זה אומר שמי שרוצה להגיע למצב של יציבות רגשית, לשם כך עליו להתחיל להתייחס למציאות בצורה יציבה. מה זאת אומרת להתייחס למציאות בצורה יציבה?
הכוונה היא שבן אדם צריך לגבש עם עצמו תפיסת חיים כלשהי שתהיה יציבה. בן אדם צריך להחליט, לדוגמה, או שאני מקבל כל דבר, או שאני לא מקבל כל דבר, או שאני תמיד רוצה להצליח, או שאני לא תמיד רוצה להצליח, או שתמיד אני מתלונן, או שתמיד אני לא מתלונן. בן אדם צריך לבחור, בן אדם צריך לנקוט עמדה. ואם לא בא לך לנקוט עמדה, ואם בא לך להגיד, אם בא לי להתלונן, אני אתלונן, ואם בא לי לא להתלונן, אני לא אתלונן, זה גם בסדר גמור, אבל לפחות תהיה שלם עם עצמך, תהיה כנה עם עצמך, תבין מתי אני מתלונן ומתי אני לא מתלונן, שיהיה לך ברור מהם הדברים שאני מנסה לשנות אותם ומהם הדברים שאני לא מנסה לשנות אותם, מהם הדברים שאני חושב שהם לטובה, מהם הדברים שאני חושב שלרע. תנסה לברר עם עצמך את המציאות. עכשיו, הרעיון הוא פשוט, בן אדם צריך לנסות לגבש, מי שרוצה להגיע ליציבות רגשית, יציבות רגשית זה לאו דווקא יציבות רגשית חיובית. זאת אומרת, בן אדם יכול להגיד, נמאס לי להיות פעם בדיכאון, פעם בשמחה, בא לי להיות כל היום בדיכאון. בן אדם בסדר, אתה רוצה להיות כל הזמן, אתה רוצה להיות יציב, לא רוצה הפתעות, אתה רוצה דבר כזה, אוקיי. תנסה להבין אחת ולתמיד את המציאות. בן אדם אחת ולתמיד צריך לנסות להבין את המציאות, צריך לנסות לשאול את עצמו, מה האמת? האם המציאות הזאת היא טובה או שהמציאות הזאת היא רעה? בן אדם פעם אחת צריך לנסות להסתכל לאמת בעיניים, להגיד, מה האמת? המציאות הזאת טובה או המציאות הזאת רעה? אם היא טובה אני רוצה להבין למה, ואם היא רעה אני רוצה להבין למה. בוא נחדד יותר מזה, אם המציאות הזאת רעה אני רוצה להבין איך זה שיש בה דברים טובים, איפה נוצר שיש דברים טובים, ואם היא טובה אני רוצה עד סוף להבין למה יש בה דברים רעים. אם היא טובה אני רוצה להבין למה יש רע. לא יעזור לי שיגידו לי לטובה, אני רוצה להבין למה זה עכשיו רע, למה עכשיו רע, לא למה זה לטובה בעתיד, למה עכשיו זה רע, למה זה מוכרח. כי אם זה רק לטובה בעתיד, אז זה לא מספיק טוב. אני רוצה שיהיה גם בעתיד טוב וגם עכשיו טוב. מה, אני צריך להתפשר? מה, אני חייב שבשביל שמחר יהיה טוב ועכשיו יסבול? אי אפשר לעשות שגם מחר יהיה טוב ושגם עכשיו יהיה טוב? למה צריך כל הזמן שיהיה לטובה? למה אי אפשר שעכשיו יהיה טוב? איפה אותו לטובה הזה שכולם מחכים אליו? איפה? איפה? ובן אדם צריך להסתכל על האמת בעיניים ולשאול, מה האמת? המציאות הזאת טובה או המציאות הזאת רעה? האם אני באמת יכול יום אחד להיות מאושר או לא יכול להיות מאושר? מה הדבר שמייל אותו יעשה אותי מאושר? בן אדם צריך פעם אחת לנסות להבין עם עצמו, אני מחפש, להגיד לעצמו, אני מחפש את האושר, מנסה להיות מאושר. מהו אותו דבר שמייל אותו, אני אהיה מאושר? מה זה הדבר הזה? בן אדם מחפש, מחפש, מחפש. תנסה להבין, מה אתה מחפש בכלל? מה זה הדבר שמייל לך אותו? תהיה מאושר. ובן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו, בן אדם צריך להבין את המציאות באמת, ואם המציאות היא רעה, אתה יודע שהיא רעה, ואם היא טובה, אתה יודע שהיא רעה, אבל אל תעשה קונספירציה, אתה יודע, כן, היא טובה, אבל אני לא מבין למה, כן, היא רעה, אבל לפעמים נראה לי שיש דברים טובים. אם היא רעה, היא רעה, אם היא טובה, היא טובה, אבל תנסה להבין אותה, מה קורה כאן, וברגע שבן אדם, ואיך תנסה להבין אותה, פשוט תנסה לחפש מה הסיבה של הדברים, לדוגמה, בוא נחדד. ברגע שקורה לאדם משהו טוב, הוא כמעט לא שואל מה הסיבה. עוד קרה לי טוב, מה אכפת לי, אבל אם קורה לאדם משהו רע, הוא מאוד רוצה לדעת מה הסיבה. למה? כי הסיבה, הבנת הסיבה של הדבר, היא אחראית אם האדם ירגיש טוב או רע. ברגע שהאדם מבין את הסיבה של הדבר, הוא מרגיש טוב. ברגע שהוא לא מבין את הסיבה של הדבר, הוא מרגיש רע. עכשיו נחדד. הרע והטוב הם לא תלויים אם אתה מבין או לא מבין את הסיבה. הרע והטוב תלויים אם אתה רוצה להבין את הסיבה ולא מבין אותה. זאת אומרת, אם בן אדם יגיד מעכשיו לא אכפת לי להבין את הסיבה של שום דבר, הוא גם מרגיש טוב באותו מידה. איפה נוצרת הבעיה? כשהוא אומר אני רוצה להבין את הסיבה ואני לא מבין אותה, שמה נוצרת הבעיה? כי בן אדם יכול להרגיש הכי רע בעולם, להגיד לא אכפת לי מה הסיבה, אבל להרגיש ואין להם זה שום בעיה. בן אדם יכול להרגיש הכי טוב בעולם ולהגיד עזוב, לא אכפת לי מה הסיבה שזה קורה, זה לא מתאים לי. אבל העניין הוא איפה מתחילה הבעיה. ברגע שבן אדם קורא לו משהו והוא רוצה להבין למה זה קורה והוא לא מבין למה זה קורה, שם האדם מרגיש שקורה לו זה משהו, אבל למה זה קורה? למה זה קורה לי? איך שומרים? ובן אדם צריך פשוט לחפש, לשאול את עצמו מה הסיבה, מה הסיבה שבגללה הדבר הזה קורה? למה? למה זה קורה? מה? אוקיי, אז יש מישהו שרוצה לעשות לי טוב, יש מישהו שרוצה לעשות לי רע, אני עושה לעצמי רע, אני בוחר מה להרגיש, מישהו בוחר לי מה להרגיש, יש לי בחירה על מה שאני עושה, אין לי בחירה על מה שאני עושה, בן אדם צריך לנסות להתבונן בדברים האלה. וברגע שבן אדם נלך הפוך, וכל זמן שהאדם לא יבין את המציאות באמת, הוא תמיד יהיה בזיגזגים, הוא פעם אחת ירגיש טוב, פעם אחת ירגיש רע, פעם אחת יהיה מרוצה, פעם אחת יהיה לא מרוצה. ובן אדם צריך להגיע ליציבות רגשית, יכול, אם הוא רוצה, ויציבות רגשית, פירושו הבנה יציבה של המציאות. בן אדם צריך להגיע לתפיסת מציאות יציבה, לתפיסת מציאות שהוא לא מתלבט אם זה נכון או לא, כי בן אדם שומר לדוגמה הכל לטובה, יש לו תמיד התלבטות, אולי אני טועה, אולי לא הכל לטובה, אולי רק אני משקר את עצמי שהכל לטובה ולא באמת הכל לטובה. או בן אדם שחושב שהעולם רע, הוא אומר לעצמו, ואולי...